רוצה לשתף אתכם בסיפור מעניין שקרה עכשיו. חוזר עכשיו מהר ברכה, והווייז לוקח אותך דרך חווארה. עכשיו, בתור בנאדם שלא נוסע כל יום יומיים בחווארה, זו חוויה מעניינת. כנראה שאיזה רכב נתקע או משהו, פתאום אני יושב לי באמצע חווארה, פקק, רכבים עם לוחיות לבנות וירקות, ירוקות, סליחה, סביבי, ואתה לא זז. אתה מתחיל להגיד תהילים וזה, קצת תלחץ, מסתכל ימינה שמאלה. ניגש אליי איזה ערבי, קצת מבוגר, בכלל נדרכתי, הייתי בטוח עוד שנייה ככה, אתה מתחיל להגיד וידוי. מוציא תמונה של הרבי. מוציא תמונה של הרבי מהכיס שלו. אני דופק לו מבט, כאילו מה הקטע, מה הקשר בין הערבי בחווארה עם תמונה של הרבי? פותח את החלון, הוא אומר, אל תדאג, פה אף אחד לא ילחץ, אתה נראה לי לחוץ, אל תלחץ, פה אף אחד לא יפגע בך. אמרתי, מה הקטע? אז הוא אומר לי שיש איזה חבדניק שמתקן אצלו את הטרנזיט. יש לו טרנזיט, כנראה שנת מי יודע מה. הוא מגיע לחווארה כדי לתקן אותו, מוסך על חלידי, חלידי, במחילה שאני לא זוכר בדיוק את ה... הוא כבר אמר לי את השם של המוסך. הוא אומר שפעם אחת החבדניק הזה הגיע אליו וראה אותו עצוב. אז הוא שואל את המוסכניק, החבדניק שואל את המוסכניק, למה אתה עצוב? הוא אומר שהבת שלו מאוד חולה וזה, והוא הולך לכל הקאדים, הוא הולך לכל האנשים, והיה אצל רופאים. אז החבדניק אומר לו, שטויות, בוא נכתוב מכתב לרבי שלי. אז הוא כותב מכתב לרבי מלובביץ', מבקש ברכה לבן של המוסכניק בחווארה. אז אותו בעל המוסך מחווארה אומר לי שאחרי שהם שלחו את המכתב לרבי, הבת שלו הבריאה. אז כל התושבים של חווארה יודעים שבאזור המוסך שלו לא נוגעים ביהודים לרעה. אין על מלבדו, אין על מלבדו.